גם ביצירת האדם. אנחנו ברבנו יונה שערי עבודה באות חף. גם ביצירת האדם יש כמה סימנים להודיע כי עיקר יצירתו היא לעבודת בוראו. אומרת, עצם היצירה של האדם, אתה יכול להסתכל אם תתבונן, תראה שעיקר האדם זה לעבוד את השם. שערי יצירת האדם בארבעים יום, כן, ארבעים יום נגמרת צורת הוולד. מאז שנקלט, ארבעים יום נגמרת צורת הוולד. והתורה ניתנה לארבעים יום. להודיע שיצירתו של זה לקיים זאת. כל היצירה היא תכלית אחת לקיים את התורה. ואמרו חז"ל, שמע קרויה נר, שנאמר נר אלוהים נשמת אדם. והתורה נקראת נר שנאמר כי נר מצווה בתורה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, נרי בידך. התורה שהיא הנר שלי בידך. ונרך שאז הנשמה שלך היא בידי. שמור על נרי ושמור על נרך. כשאתה תשמור על הנר שלי שזה התורה, אז נשמור על הנשמה שלך. נשמור עליך חי, נשמור עליך בריא. והנה בתורה תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה, שעשה לא תעשה. ובאדם רמ"ח איברים כנגד רמ"ח מצוות עשה, שעשה גידים כנגד שעשה מצוות לא תעשה. הנה אתה רואה שלמות האדם כל כולה בתוך המצוות. יש בגמרא, מסכת מכות. מה אומרת שם בסוף המסכת? שבשנה יש שסה, 365 כמיני נמות החמה, נכון? אז בשנה יש כמה? 365 יום. כמה גידים יש באדם? שסה גידים. אומרת הגמרא, כל יום ויום עומד וצועק לאדם, אל תחטא בי! אל תחטא בי! מרן שולחן ערוך סימן ס"א, כותב שהאדם צריך לקרוא קריאת שמע בכוונה באימה רטט וזיע. שמעתם איך קוראים קריאת שמע? באימה רטט וזיע, וידקדק באותיותיה. דהיינו, עין יהיה עין, ולא עין יעשה אותו כמו א', שמע. כן? חב, קוף זה קוף, וכף זה כף. וכן על זה הדרך, יעשה את האותיות כמו שהם באמת. לא יעשה אותם בצורה מוזרה. וגם לא יניד הנח ולא יניח הנד. דהיינו איפה שיש שווה נע, יש שווה נע. שווה נע, שווה נע. אנשים אומרים שמע ישראל, מה זה שמע? שווה בראש מילה תמיד זה שווה נע. שמע ישראל. גם אומר מרן, יגיד ישראל, ידגיש את היוד, שאם לא זה יישמע ישראל. יש אי, איזה אי אחד בעולם, קוראים לו ישראל. מה זה? ישראל, יוד, ולא א' יוד. כן? וכן על זה הדרך. גם יפריד בין הדבקים. וקשרתם אותם. אם אני לא יפריד, קשרתם מותם. וקשרתם מותם. מותם של מי? מי מת? וקשרתם אותם. כן? ושמתם את. לא ישמע ושמתם מת. שמתם, שמתם ומת. איפה הוא? מת. כן? בכל לבבכם. אם לא תעשה רווח קטן, יצא בכל לבבכם, למד אחד גנבת. כל אות זה כמו שאתה מחסר עבר בגוף שלך. בא הרופא, מוריד לך את האצבע, יש לך איזה משהו באצבע, אבל לא צריך, יש מלא. מה זה יש מלא? יש לך את הראש, אתה משוגע? יש לך מלא אצבעות, יש לך פצע, בוא נוריד את האצבע. מה, אתה משוגע? אני אפסיד לוותר על האצבע. יביא לך אחד במכון ההיא, יגיד, את הפיוז הזה נוציא, לא צריך. מה זה לא צריך? לא עובד, לא אביא שירים, לא החיבור, מה אתה עושה? אנשים צריכים להבין שכל פרט בפרטי המצוות הוא משנה בחיות של האדם. בפרט קריאת שמע, שהיא ממש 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 חיות לאדם. ומרן כל כך העריך בשולחן ערוך בדברים הללו, כמה אדם צריך להיזהר. יתיז הזין של תזכרו, ולא יגיד תזכרו. מה זה תזכרו? תזכרו מלשון שכר. מה, אתה רוצה להיות לעבוד על מנת לקבל ספר אס? ולא יגיד תשכרו. תשכרו? תהיו שיכורים, או אני יודע, תשכרו עם קוף, אז תהיו משקרים. ברחנו מהמציאות. וזכרתם, ולא וסחרתם, עוד פעם, מלשון שכר. וזכרתם, זין, שמעו את הז. כן? כן, על זה הדרך, כל האותיות צריכות להיות שלמות. כשאדם מחסר ידיים, מחסר בחיות שלו, מחסר בבריאות שלו. זה חבל, אדם יכול להשלים עצמו, מבחינה רוחנית וגשמית גם יחד. כי הנשמה היא מחיה את הגוף.
הנשמה של הרמח איברים של הגידים רוחניים, כל אחד מהם הוא כנגד האיברים והגידים של האדם, וזה מהווה ומחיה אותו. בגלל שחס ושלום חסר שם, אז זה חסר גם פה. לכן, ולא ישאל אותי אף אחד, נו הרב, אז איך חילונים, מה מחיה אותם? צודק, שאלה מצוינת. קודם כל צריך להעריך את השאלה, היא שאלה טובה. תשובה, מה שמחיה אותם זה תומעה. יש כוחות תומעה שמחיים את אותם אנשים. מי שרוצה לחיות בכוחות התומעה, שיחיה. שידע לעצמו שזה רעל. אנחנו רוצים לחיות שיהווה אותנו וחיה אותנו כוחות הקדושה ולא כוחות התומעה. אז אדם צריך לדעת, אני רוצה מילוי, מילוי אמיתי. אתה רוצה מילוי אמיתי, תעשה כמו שצריך. זה כמו, ניקח דוגמה. יש אדם, השתמש, יש רכב. קנה אותו חדש. שנת 2022. חדש. עשה קיום המצווה מדאורייתא וישן מפני חדש תוציאו. הוא חדש מהניילון. עכשיו, זה אוטו שווה 150, 200, 300 אלף שקל. עכשיו, עבר חצי שנה, נסע, עשה 20, 30 אלף קילומטר, עשה טיפול. מה עושה? אומרים לו, תשמע, אוטו הזה צריך שמן 20-40, למשל. אתם יודעים מה זה 20-40, 20-50, 10-40? זה הצמיגות של השמן. הצמיגות של השמן היא מאוד מאוד משמעותית במנוע. יש מנוע שהוא צריך דווקא את הצמיגות היותר. יש אחד שצריך פחות. זה ששמת לו צמיגות יותר ממה שהוא צריך, אתה מאמץ אותו. ההוא ששמת לו צמיגות פחות, אז המנוע הוא לא עובד טוב כי השימון לא טוב לו, זה כמו מים. זה כמו בן אדם יש לו לחץ דם בר מינן, נותנים לו כדורים ללחץ דם, מעלים לו את הלחץ דם. אתה עושה, צריך לתת לו כדור הפוך, להוריד לו לחץ דם. אז אנשים לפעמים האמיתים בערך, שמן, מה זה משנה? האוטו ייסע או לא ייסע? בטח ייסע. שאלה עד מתי ייסע? מה יחזיק אותו? המנוע הזה ייגמר מהר. מי שלא יקפיד על הוראות, האוטו ייסע. וכן אוטו ייסע. בקשה לה כמה. יש אנשים ששומרים על האוטו במרצדסים, האוטו שלהם עושה 1,200,000 קילומטר. ההוא שלא שמר, הלך לכל מיני חפרים, בקושי עשה 400,000. תראו את ההבדל. איפה זה ואיפה זה? זה ב-800,000, כמו אריה עדיין, וזה כבר ב-300 שויה קצילו. למה? הוא לא קיבל את הדברים שהוא באמת צריך לקבל, את אותם תכשירים אמיתיים שמתאימים לו. גם אדם, תראה, אחד אוכל, אוכל לא בריא, אחד אוכל אוכל בריא. תגיד בואי נשתם חיים אותו דבר. לזה קוראים אח שלי, תמתין, מה אתה ממהר? נראה עכשיו הוא צעיר, בוא נראה מה יהיה איתו אחר כך. הוא כל היום אוכל ג'אנק פוד, כל היום אוכל מטוגנים, כל היום אוכל שטויות, כל היום אוכל אני יודע מה, כל מיני בצקים מלאים מרגרינה. הוא שותם לעצמו את האורקים. מה זה בדיחה? זה לאט לאט, ירסק אותו, עכשיו לא רואים תוצאות. רבותיי, אנשים לא מבינים, חושבים, הנה הוא עושה, חשב מעריך בראשו. סתנה שוויה, יא אחויה, כל קל בג'ומו, אתה יודע מה זה? כל כלב מגיע יומו. אז מה, לא צריכים למהר להסיק מסקנות, הנה תראה והנה תראה. ממש לא. רבותיי, אנחנו רוצים חיות רוחנית אמיתית, שהיא החיות האמיתית. אני אתן לכם דוגמה, עוד דוגמה. יש אנשים שיש להם בעיות, הוא הולכת לתלמיד חכם, אמיתי, ירא שמיים, לצדיק, שיברך אותם, שיתפלל בשבילם. הגמרא אומרת, מי שיש לו חולה בתוך ביתו בר מינן, הולך אצל תופס ישיבה. רב שתופס ישיבה, שמזכה הרבים, יש לו זכות. ככה הגמרא אומרת. עכשיו הוא הולך, הוא מחפש מסטיקים, מסטיק בזוקה, כל מיני מיסטיקנים. הוא נותן לו חבילה חצץ, חצי קילו חול, 4 קילו שום, נותן לו דפים לשרוף, תשתה את זה, עושה אותו כמו סוטה. התשאל. עכשיו, אנשים האלה הולכים שנים חבילות כסף. עכשיו, יש כאלה שבאמת אתה רואה שזה עובד. בוא נעוד, זה עבד. כתוב בספרים, שתדעו לכם, מי שהולך למקומות כאלה וזה בנוי על פי כוחות תומעה, זה רק כוחות תומעה, זה אנשים האלה, אין להם שום דרך של תורה ושום שירת שמיים. זה עכשיו, הוא טוב, בסופו של דבר זה מתהפך וזה נהיה הכי גרוע. הם מקבלים פצצות מכל הכיוונים. לדעת. תכניסו את זה טוב לראש שלכם. ללכת למקומות של אנשים שהם לא יראי שמיים, בלשון המעטה, רחוקים מזה לגמרי, וכל מטרתם זה רק לעשות הון, וכל המוח שלהם זה בטומאה, יכול להיות שזה יועיל.
אבל תדע לך, בסופו של דבר זה יזיק. אז אני אומר, הדרכים הקלות יכולים להיראות כדרכים, כמו כסף קל. כסף קל פעם אחת, כסף קל פעם שנייה, כסף קל פעם שלישית, ואחרי זה הזיקים קלים על הידיים. ואחרי זה יזרקו לו בוטנים מעבר לסורגים, כמו קוף. אז מה? מה האדם מחפש? הדרך הקלה היא לא הדרך הנכונה. הדרך הנכונה, רבותיי, זה דרך האמת. אם צריך להתייגע, צריך להתייגע. אני אומר לך, זה דרכו של העולם. בזעת הפך, תאכל לחם. אז אדם צריך לדעת לעבוד ביושר, ולהשיג את לחמו ביושר. אבל ללכת ולעשות כסף קל מכל מיני עסקים מפוקפקים, עם אנשים מפוקפקים, יום אחד זה יקפוץ לו כמו פצצה לתוך הפנים שלו. כמה כאלה אני שומע במשרד, איזה שטויות אנשים עושים, שוק האפור, שוק האפור. תגיד לי, אתם מטורפים. אתם השתגעתם, לאן נכנסת את הראש שלך? זה יותר, אמינו לי, הרבה יותר פשוט, אריה יפתח את הפה, תכניס הראש שלך בפנים, פחות מסוכן להתעסק עם אלה. מה זה? מה חשבתם לעצמכם? אנשים התחילו חוב של 30,000, הם הגיעו ל-500,000, 600,000, אחוזים שם, וזה אנשים מסוכנים ש... אוי, אני מכיר אנשים שישנו במחסנים. ביהוד, אני מכיר אנשים שישנו במחסנים. פחדנו ברחוב, ברחוב, ישנו במחסנים, ישנו באסמים, ישנו בסעדות, בלילות. רזו, נהיו ככה, גל של עצמות מפחד מהאנשים האלה שרדפו אותם. מה אתה משתגע? מה אתה משתגע? כל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו. מה אתה? לא נכנסים למקומות כאלה. הלוואה בריבית, איסור דאורייתא. ולהיכנס עם אנשים כאלה, זה עוד איסור חמור שמסכן את נפשו ונפשות ביתו. הם מאיימים גם בני הבית, על האישה, על הילדים, סקנים, כולם נהיים בני ערובה. מה אתה נכנס לשטויות האלה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הדרך הנכונה היא הדרך השרה. הולך בתום, הולך בטח. תלך תמיד ישר. אף פעם לא תיקשה. אתה מתחיל לעשות זיגזג? אח שלי, מחכה לך מישהו בפינה. תדע לך, זה יכול לקחת יום, יומיים, שנה, שנתיים, אבל יום אחד זה קופץ לפנים. אבל מי שהולך ישר, שתבח שמולד. בדרך הישרה והנכונה, כמו שצריך. וזה מה שצריך להיות. וזה מה שצריך להיות. לכן, ממילא, זה כל אחד צריך לדעת. שאנחנו עושים את המצוות, המצוות למעשה משלימות את האיברים של האדם הרוחניים והגשמיים גם יחד. אז האדם הזה ניזון מקדושה. אז האדם הזה חי טוב. אז האדם הזה גם עם השכל שלו בעיר, הזיכרון שלו טוב, המבע שלו טוב, הוא לא כעסן. מאיפה בא הכעס? כעס זה תומר נורא והיומה. כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. מאיפה זה בא? מתומה שאדם מתאמי עצמו. פרט עכשיו ימי השובבים. כל הנושא הזה של קדושה, זה דופק לאדם את השכל, עושה אותו משוגע. האדם לא מבין למה הוא לא שולט על עצמו. תשמע, זה לא הייתי אני. אז מי זה היה? מי זה היה? שדים שרו עליך. רוחות, טומאה. הוא לא שולט על עצמו, אתה רואה שזה מישהו אחר. זה כתוב, אסור להביט בפני האדם כועס. למה? כל מיני גיהנם שולטים בו, זה לא טוב. זוהר הקדוש מדבר על הכעס, ירחם השם ישמור יציב. אז זה נורא והיום. אז זה דברים נוראים שהאדם, אחריתך מי ישורנו. אחרי, כל אחד צריך לדעת. שקיום המצוות, אומר הרב, תראה ביצירת האדם, תראה את קיום המצוות. 40 יום של יצירת הוולד, 40 יום שנתנה תורה. רמח איברים שעשה גידים שבאדם, רמח מצוות עשה שעשה מצוות לא תעשה. נרי בידך ונרך בידי, שמור על נרי ושמור על נרך, נרי מצווה ותורה אור. ושם כתוב, נר השם נשמת אדם. שמור על נרי ושמור על נרך. זה אומר הרב. ואומר אשר בידו נפש כל חי. ורוח כל בשר איש. הנה שיצירת האדם לעבודת הבורא בקיום התורה והמצוות. והנה בתורה תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה כנגד רמ"ח איברים, שבאדם שעשה מצוות לא תעשה כנגד שעשה גידים שבאדם. הנה שיצירת האדם כנגד כל המצוות שבתורה. להודיע כי עיקר יצירתו הייתה לעבודת בורא בקיום המצוות שבתורה. לכן הוא אומר, ובחרת בחיים למען תחיה. בגימת ראייה, תרי"ג. והוא אומר, שמו מצוותי וחיה. אמרו חז"ל, רמח תיבות, הנה מה שדיברנו, השתבח שמו. יש בקריאת שמה, פירוש עם אל מלך נאמן. ואם ברוך שם כתוב העולם ועד, אנחנו עושים את השם לוקחים אמת. ורמח איברים שבאדם, אמר קדוש ברוך הוא, שמו רמח שלי, כלומר קריאת שמה, שיש בה קבלת המלכות שמיים והייחוד, וקבלת המצוות, ואני אשמו רמח איברים שבך. הנה, שהעבד ישכיל וידע את בוראו מיצירת עצמו. תסתכל על עצמך. זה אמר דוד המלך, מבשרי אחזה אלוה.
איך אתה רואה את השם מבשרך? הנה מה שאמרנו, 40 יוצירת הוולד, המחיים שסגדים, הכל בנוי על פי סדר למעלה. שתבח שמולד, פני פלאות. גם מלבד זה יש ביצירת האדם דברים רבים ונכבדים, ובהם ידע המשכיל את בורו. כי באדם נרמזה התורה וכל מעשה בראשית. וכן נקרא האדם עולם קטן. ועל זה אמר איוב מבשרי, אחרי זה אלוה. אין להעריך כי אין זה מקומו. הנה רבותיי, תראו. אז אם האדם באמת מחפש את הקדוש ברוך הוא, יכול למצוא אותו דרך גופו, דרך הבריאה. שחרה ימצאוני. דרכים למצוא את השם רבותיי, לא חסרות. מי שרוצה לא לראות, או... וואה. באתי ענד לתרום על את הראש בחול, זה יכול להיות. זה ראינו גם. אצל פרעה הרשע. כמה יראה מופתים, כמה יראה ניסים, דן, צפרדי, עקינים, הכל יראה. שום דבר, כבד לב פרעה מהן לשלח העם. אפילו מכת בחורות. כמה אדם יכול להיות עווה, גס? אפילו מכת בחורות, שפרעה יודע שהוא בחור, מבחור פרעה שאול כיסו. הוא יודע שכל מכה שמשה רבנו אמר התקיימה במלואה. תראו. ויקום פרעה ממיטתו לילה. מה זה ויקום פרעה? נרדם. איך אתה נרדם שאתה יודע שבחצות לילה אתה הולך למות? אתם מכירים אחד כזה? אומרים לו, חצות אתה מת. טוב, אני עייף, נראה מה יהיה אחר כך. מה אתה עייף? מי יכול להירדם? אדם שיודע שיש לו משהו קטן, לא יודע מה, ספק סכנה, הוא כבר לא נרדם כבר שבוע לפני. זה הולך לישון. למה? הבן אדם הזה כמו בטטה, כבד לב פרעה, הוא לא מרגיש כלום. זאת אומרת, אדם יכול להגיע לאטימות מוחלטת. הוא סוגר את עצמו ממש כמו חדר אטום. וכלום לא נכנס אצלו. טיפה קטנה לא נכנסת לו, הוא חסם את עצמו לגמרי. וזה דבר נורא והיום. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נכון, הוא ללצים שפטים. אוקיי, אתה לא שומע, אני חלע אותך. כשמתחיל האדם לקבל פצצות, אז הוא נזכר שיש בורא עולם, יש מנהיג לבירה, יש תורה, יש רבנים, בוא נלך לקבל ברכה, בוא נלך לקבל עצה. פתאום הוא מכיר את הפתח של בית הכנסת, שהוא לא ראה אותו מזמן, היה בגדר, הבן אדם הזה היה בגדר, בא לי, ראה, הוא בא לי מצא כמו חמץ בפסח, לא נכנס בחיים שלו בית הכנסת. פתאום הוא מגיע, פתאום הוא רוצה להתפלל, מה קרה? קצת בעיות, מרים את העיניים למעלה. זה טבע האדם. זה טבע האדם. זה, כמו שאמרתי לכם, אמרו בעל הסולם, יש אצל הקדוש ברוך הוא שתי דרכים להביא את האדם אליו. יש דרך של שכל, יש דרך של איסורים. בכיתה, המורה, כשהיינו ילדים, אז המורה הייתה אומרת שקט, להקשיב, לא לדבר, לא להפריע. אז אחד שמע, הקשיב. יש את השני, שממשיך לעשות רעש. מה הייתה עושה המורה? תעמוד בפינה. אתם יודעים מה זה לעמוד בפינה כל השיעור? זה כואב ברגליים וזה מציק. אז אתה אומר את המורה, אם אתה לא מבין דרך השכל, תבין דרך הרגליים. היו כאלה שיותר עוד יותר מפריעים, אתה עומד בפינה עם ידיים למעלה. אתם יודעים מה זה להישאר ככה? הוא ראה, אני יכול להוריד את הידיים. כן, הוא מרגיש שכבר הצבעות לא זזות, הדם לא עולה. הוא ראה, אני יכול להוריד את הידיים. לא! מורות היו כמו מפקדים בצבא, אתם יודעים איזה מורות היו? נתת לך כפה ויפה לך את הגולגולת. ככה היה עומד. מי שלא מבין דרך האוזניים, יבין דרך הידיים, דרך... אבל הוא יבין בסוף. אתם יודעים, בסוף אומרים בסופו של דבר לרופא שיניים, כולם מגיעים. רק השאלה איך מגיעים. אחד, חכם, אז איך שהוא רואה איזה... הוא לא רואה אפילו, הוא הולך לביקורת. אז איך שרואים איזה נקודה קטנה, פסט, נקודה קטנה, זה טראות. אבל האור, הולך אופי שיניים. ימות העולם לא הולך. אל תדאג, העולם לא ימות, בוא נראה מי ימות. נהיה לו, הגיעו לבקר אותו קקטוס ובקטוס. ומתחילים לחפור לו בשם. אתם יודעים, השיניים של האדם זה דבר שצריך לשמור עליו. ומאוד מאוד לשים לב אליו. שיניים של האדם זה המראה שלו. איך תיראה? אדם בלי שיניים, לא נראה טוב. הדבר שני, הדיבור שלך. איך אדם מדבר בלי שיניים? לא מסתדר. לא מדבר טוב. גם השיניים של האדם זה באוכל. יודעים, אדם שאוכל ויש לו שיניים תותבות, אין לו טעם באוכל. שיניים תותבות, אין לו טעם ולא ריח. כלום. אוכל כמו אוכל פלסטיק. הטעם בא דרך השיניים. אנשים לא יודעים את זה. זה דבר פלא פלאות. השיניים של האדם... קשורות ללב. אם אדם מזלזל בשיניים שלו ויש לו חור גדול,
יכול לעבור לו חיידק מהשן לתוך הלב, יכול להרוג אותו. היה לי חבר, זלזל, ירד לו חיידק מהלב, אכל אותה לבלב, בתוך הלב אכל אותה לבלב. בן אדם כמעט מת, הטיסו אותו לחול, ברגע האחרון הצילו אותו. אז זה לא בדיחה. טיפולי שיניים זה לא משהו משחק. אתה צריך לדעת לשמור על השיניים שלו. וגם לא יעקור שיניים ככה. הקירת שן, הגמרא אומרת, זה דבר לא בריא בכלל. זה גם מחליש את הלב. אני, יש לי רופא שיניים שאני הולך אצלו, הוא לא מסכים לעקור שיניים. אבל אדוני, לא עוקר. עד שאני לא בטוח 100% שאין מה לעשות, אני לא עוקר. פעם הייתי אצלו, בדק אותי, אמר לי, תשמע, אני לא יכול לטפל בשן הזאת. יש אחד ברמת גן, הוא מוכר רק לטיפולי שורש. הוא לא עושה כלום חוץ מטיפולי שורש. לך אצלו. שלא, מה, אתה אומר לי, מה זה תעקור? לא עושים ככה, לך. הוא, זה השן, התעלות, שבתוכו קצת עקומות, יש לו מכשירים מיוחדים. סעתי לרמת גן, הגעתי לשם, חיכיתי בתור, וואי, כמה אנשים כאילו מחלקים שם במבה. עד שנכנסתי, עומד שם אחד כמו גוליאת. אתם יודעים איזה גודל? זה רופא שיניים? זה נראה כמו מתקן עמודי חשמל. אתם יודעים איזה גודל? יש לו, אמרתי, בוא נזה, אחרי זה את האצבע שלו לתוך הפה, הוא יחנוק אותי, זה תופס את כל החלל של הפה, כל האצבע כזאת. איזה גודל בן אדם, לא ראיתי דבר כזה, אני ראיתי ענקי, אבל זה משהו מפלצת. אמר לי, אתה יודע כמה עולה? אמרתי לו, מה עולה? עוד לא באתי. אמר לי, לא, אני בודק. אם אפשר לטפל, מטפל. ואם לא, רק שישבת ובדקתי, זה עולה 300 שקל. דרך אגב, אז כמו היום, 1,500 שקל. אמרתי, אפשר הנחה? אמר לי, פה זה לא שוק. אתה רוצה טוב, לא רוצה לך. אמרתי, טוב, ריבונו של העולם, מקווה שיצליח לטפל, לפחות לא נשלם סתם כסף, שלא ניגע על הריק ולא לבעלה. איזה חדר היה לו? חדר הניתוח. לא ראיתם דבר כזה, זה לא רופא שיניים. כל מכונות, הכל מכונות מיוחדות של כל מיני טיפולים מסובכים. הוא בא, שקיב אותי על המיטה, פתח את הפה. הביא את האצבע שלו, זה נראה כמו יד שלמה. ניס בפנים, מסתכל, חיבה את האור. אמר לי, אי אפשר לעשות כלום. 300 שקל. מה שמך? שילמתי והלכתי. וככה אנשים בטיפולים אצלו, טיפול שורש, הוא לא אומר טיפול שורש, אני עושה רק טיפול שורש. לא סתימה, לא מבנה טיפול, וכל טיפול שם בזמנו, אני אומר לכם, 1,700, כמו היום, 4,000 שקל. זה היה, הוא עושה שם אחד אחרי השני, כמו, לא יודע כמה כסף הוא עושה שם ביום. אבל זה משהו פלא. תראו כמה שומרים על השן, כאילו... ואני אמרתי, כן, הרופא צודק, צריך לעשות את זה. בסוף באתי אליי, אמרתי, עוד שמר אמר לו, אמר, טוב, עכשיו מורידים. אז יש אנשים לא הולכים לרופא שיניים, וזו טעות נוראה. יש אנשים מחדירים לילדים שלהם בגיל קטן פחד ברופא שיניים, זה גם טעות. מה אתה מפחיד את האלה? רופא שיניים, צריך לטפל, מטפלים. אז במילא, יש אנשים שלא הולכים לרופא שיניים. אז קקטוס ובקדוס מגיעים, ומתחילים לקדוח. כן? אנשים חושבים שחורים בשיניים נהיה משוקולד, מסוכריות, מסוכרים, זה נכון. אבל תדעו לכם שאחד הדברים שהכי מקלקלים את השיניים, מי יודע מה זה? במבה. אתם לא מאמינים, מה? הרופאים אומרים, אין משהו שמקלקל שיניים לילדים כמו במבה. ולמה? הבמבה שאוכלים אותו, הוא נדבק על השן. הוא לא יוצא, הוא נשאר שם. קקטוס ובקטוס בגיעים, יש להם הרבה חומר לעבוד. והם מתחילים לעשות בלגן. אז זה דברים שצריכים גם לשים לב. עוד בלילה, לפני שהילד הולך לישון בזמנים כאלה, לא ייתן לה לאכול במבה. במשך היום זה גם ינקה את שיניו. אבל קודח בשן שלו, ומגיע לחורים עמוקים. אז זה עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום. והחור הולך וגדל. והוא לא מרגיש, מה אכפת לו? וקקטוס ובקטוס נמצאים בתוך השן, והם עובדים. רבותיי, הם מתמידים. והם שם בפנים עם מנגינה של אום קנטום. תלי לי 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 בום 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 הם עובדים, הם קוטחים, לא נחים רגע. והבן אדם הזה, רבותיי, אני לא הולך, אני לא הולך. פתאום יום אחד הוא מרגיש, מה זה? הם הגיעו לעצב. כשהם מגיעים לעצב, רבותיי, ומתחילים שם לעבוד, בפרט שזה שיניים למעלה, אתה מרגיש את הכאב במוח. זה כאבי שיניים, זה שלא נדע, כאבי שיניים וכאבי אוזניים, זה אתה מטפס על הקירות. איך זה? הוא יהיה לי רופא שיניים! רגע, אבל אמרת שאתה לא הולך אליו. חיה, חיה! הוא מוכן לסבול הכל עכשיו. תגיד לי, טיפש, הוא הגיע לרופא שיניים? בטח שהגיע, אבל לא הגיע, בשתיים בלילה הוא הגיע.
תעריף כפול. אתה רוצה עכשיו לעשות איזה, מה שנקרא עזרה ראשונה, זה תעריף כפול, ירדת את הרופא באמצע הלילה. והרופא עושה לו וכך היה מונה. אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. תראה, טיפול שורש, יש פה שלוש תעלות. איזה תעלות? מה זה תעלת סואץ? שלוש תעלות אחי. זה טיפול שורש לבד 500 שקל. צריך מבנה, זה עוד 500 שקל. צריך לעשות קדושת כתר יתנו לך. זה עוד 3,000 שקל, בקיצור ידידי, שן אחת, 5,000. במקרה הטוב שצריכו להציל אותה. אם יש לו כמה כאלה, צריך ייקח משכנתה. אומר לו, כל הפה שלך, אחי, 38,000. מה? מה זה שיפוצים בבית הללו יותר זול? כן? זלזלת. אתה מגיע, בסוף רבותיי, תגיע לאותה נקודה. אתה תגיע לקדוש ברוך הוא. אתה תגיע לרופא השיניים. אתה תגיע בסוף לנקודה האמיתית. השאלה רק איך, דרך איסורים או דרך שכל? אחד, דרך שכל, אדוני, למה אני חכה למטפל? די. יש אנשים אותו דבר גם עם דוחות חנייה. לא משלם. עד שלם. גיבור. לא משלם, עד שלם. כמה זה היה? 400, נהיה 600, נהיה 800, נהיה זה. יש אנשים שיש להם דוחות ב-20, 30, 40 אלף. מגיע לבית המשפט, מעקלים לו את החשבון, מעקלים לו את הרישיון, הוא משלם? אבו אבו הוא משלם בסוף, מה אתה משחק? שלם מההתחלה, היה דוח שלם, פעם באתי זהר, אתה עושה דוחות. ויש כאלה, מרוב שהוא לא משלם, הוא גם חולה חופשי, שישים דוח, אני עושה את זה מהנגירה, אני קורע את זה, נחפת לי מהם. אני אומר, אתה חושב שאתה משחק עם חברים שלך? אבל אתה עם פקח, אתה לא יכול לשחק, אתה משחק עם הבורא? אני לא מוליח צילי, אני לא שואל אותו רד משפחה. הלו, אל תניח, אל תעשה, פרו, אתה לא שולח דם? אוקיי, צפרדיה, אוקיי, כני. בסוף, מכת בכוחות, אתה תתחנן שילכו. קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, וברכתם גם אותי, תראו איזה צדיק הוא נהיה. תעשו לי משבח בדרך. מה חסמק? נברך אותך שתמות כמה שיותר מהר, יא כלב, אבן אל כלב. מה? זה מטורף. מה הולך כאן? באותה, האדם הוא משוגע. האדם עד שלא רואה חרב על הגרון שלו, לא זז. למה? למה רבותיי לא לתפוס את הבעיה בהתחלה ולעקור אותה? די, להתראות, גדלה יבלית, לא נתתי לה להיות כזה גודל, אופ, להתראות, משרש אחריה, מוציא אותו מהשורש, זהו. חנוך, כי זה גדול, איך להתגבר על זה אחר כך? חנוך לנער על פי דרכו גם יעסקים לעשות ממנה, אתך כשילד יגדל עקום, אהבל, לך תיישר עץ עקום. כשהוא קטן, אתה שם לו מקל אחד לידו, קושר אותו, הוא גדל ישר, זהו. בשנייה. לך תיישר אותו שיהיה גדול, וואו וואו וואו. אנשים לא מבינים, גדלים את הילדים שלהם בלי תורה, בירת שמיים, נותנים להם לראות טלוויזיה, נותנים להם מראות נגעים לראות, כל מיני שטויות, כל מיני מאמרים מטופשים, כל מיני סיפורים מטומטמים של כל מיני סופרים משוגעים על כל המוח שלהם. מכניסים לילד רען מגיל קטן, שמה אתה צריך לזה? תן לו ללמד אגדות חז"ל, תן לו ללמד יהושע שופטים, תן לו ללמד דברים ערכיים, יגדל. ישר, יגדל עם בסיס טוב, עם בסיס איתן, עם קשקושים, כל הבלבול המוח האלה. לאן זה יוביל? אז זה רבותיי, החוכמה הגדולה של האדם, של ההתבוננות שלו. אם האדם מתבונן מבשריח זה אלוהה. כשאתה תסתכל על עצמך, אתה תראה שעצם היצירה שלך היא בנויה בצורה כזאת. תראו, יש בדיוק מקום בראש לשני תפילין. מקום בראש לשני תפילין. בזרוע גם כן. הכל מדויק, הכל בנוי בדיוק על הבסיס של האדם שצריך לשמש את בוראו. הכל מדויק, הכל כל כך נפלא. אז אם אלה, האדם צריך לדעת. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, כמו שהגדרנו בשבוע שעבר, שאומר הרמח"ל, אלא עבור מצבו בעולם הבא. אז ברגע שהאדם באמת מתבונן, אז האדם מגיע. אבל אם האדם רוצה לחיות ככה, בלי חשבון, לזרום איך שקוראים החבר'ה, ולא להתבונן. לאן הוא יגיע האיש הזה? הוא יגיע לשום מקום. שום מקום הוא לא יכול להגיע. האדם שמתבונן, וואו. הוא מתחיל לראות את השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים. בואי נא, איך הייתי כזה סתום? כל בעל תשובה. כל בעל תשובה שחוזר בתשובה, בהתחלה אומר, אין מצב שאני אחזור בתשובה. ואחרי שהוא חוזר, אומר, אני לא מבין איך הייתי שם. איך, מה הייתי כזה סתום? מה הייתי כזה לא נורמלי? יש אחד מהחבר'ה, לא משנה מי, הוא יום אחד אמר לי, הרב, אין מצב, אין מצב, אני לא יכול לגור פה, אני באתי לגור פה, אין, אני הולך מפה, אני חוזר חזרה לעיר שלי, עיר שלו זה עיר של עיר בר מינן, כל הפשע והרשע. הרב, אני לא, מתחבר פה לאנשים. אמרתי לו, תקשיב לי טוב, כל עניין של הרגל, כמו שהתרגלת לרע, תרגל לטוב.
אתה תראה שיעבור זמן, ואתה לא תצליח להבין איך חיית עם האנשים מהם. אומר לי, אין מצב. לא, אוקיי, ימים יגידו. עברה תקופה, יום אחד הוא פוגש אותי, אומר לי, הרב, אני לא מסוגל לנסוע להורים שלי. אמרתי לו, למה? אני לא יודע, מדברים כאלה שטויות היום האנשים, אני לא צריך להבין, אני לא יודע, מדברים בלבולי מוח. אני לא צריך להבין שפעם הייתי, והוא שכח מה שדיברתי איתו על. וככה הוא בא להגיד לי, כאילו, מה לעשות. אמרתי, או, שולם עליכם. אתה זוכר שדיברנו? אה, יו, ממש ככה. רגע, חשבתי שאני מספר לך ג'יזבטים? מה אני אספר לך? רבותיי, אנשים צריכים להבין. אתה לא תאמין שהיית שם. כי התחלת להתבונן. אדם שחי בלי התבוננות זה אדם מסכן. זה אדם כלומניק. זה אדם אפס. מה זה לחיות בלי להתבונן? מה אתה עושה פה? אדם שחי בלי להתבונן הוא לא נהנה גם מכלום. אתה רואה את עצמכם אחד הלך לטיול והוא לא מתבונן על כלום. הוא רק יושב ככה באותו. בונה, תסתכל. היית, ראית, תסתכל, תסתכל, הנה צבי, הנה זה, הנה, תראה את הנחל, תראה את הנקיק, תראה את הנביעה פה, תראה את העץ שם, תראה את ה... מה נועד טיול? לראות, ללכת, לצפות, לראות בדברים, להתפעל, להתרגש. אחד הלך לטיול, רק הלך עם רגליים והמוח שלו בעננים. הוא היה בטיול, הוא לא היה באף מקום. מה זה, העניין זה ללכת? אז תלך פה בשכונה 40 פעם, תלך תבוא. זה לא העניין. עניין זה הלכת, חווית, ראית, התבוננת. כשאדם מתבונן, רבותיי, הכל טוב. לכן, רבותיי, אתם תראו, אצל פרעה הרשע, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תדע לך, חבל לך על הזמן. פרעה, לב שלו לב אבן. הוא לא ישמע לכם, גם בפעם הזאת. הלב שלו אטום. אתה מהצד מתבונן, אתה אומר, הוא לא ראה. כי אתה מתבונן, הוא לא יתבונן. לא יבדעו ולא יבינו בחשיכה יתהלכו. ואני עוד פעם אומר, אנחנו מסתכלים על פרעה כמישהו שזהו. אנחנו, רבותיי, הפרעה שלנו, מה משגע אותנו, זה כל אחד ישאל את עצמו. כמה הפרעה שלי, שלך, שלו, שלנו, משגע אותנו ביום יום. ומסתיר מאיתנו את הקדוש ברוך הוא. פעם, מישהו שאל את הבעל שם טוב הקדוש, אמר לו, רבי, הרי הקדוש ברוך הוא כל כך גדול. גדול אדוני מחולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. אז הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, כזה גדול, כזה מלך אדיר, ברא כל העולמות כולם, בריאה מופלאה, בריאות מופלאות, פלא פלאות. איך יכול להיות שהשטויות הקטנות של העולם הזה מסתירות מהאדם את הבורא יתברך? הוא כזה גדול, איך אפשר להסתיר אותו? אני שואל אתכם שאלה, אני אהיה פה הר. הר ענק. ויעמדו מולי גם מלא אנשים ולא יודע מה, הרי יכול להסתתר? לא, הוא גבוה, הוא גדול. אז איך? מה רב הבעל שם טוב, אתה שאלת שאלה מפלאה, חזקה מאוד. מה לא תגיד לי? כתוב כי השוחד יעבר עיני חכמים, סברי צדיקים. איך שוחד, כסף, כמה לירות, מרחיק שם. נותן לאדם לא לראות את השם. איך? אמר לו, אני אראה לך משהו, בוא תראה. אמר לו, תגיד לי, השמש גדולה? יופי. הוציא שקל מהכיס, מצביע בגודל של שקל. אמר, תגיד לי, מה יותר גדול, השקל או השמש? התחיל לצחוק, מה? באמת, אמר, באמת, השקל. השמש, יותר גדולה מכדור הארץ פי. מה? אמר, בעל שם טוב, אתה רוצה שנראה לך שהשקל יותר גדול? מה השקל, איך יכול להיות? אמר לו, בוא. אמר, תסתכל על השמש, אתה רואה אותה? לא יכול. אמר לו, סגור העין אחת. קח את השקל, קרב אותו לעין, ותגיד אם אתה רואה את השמש. רואה או לא רואה? אמר לו, לא רואה. מי יותר גדול, השמש או השקל? השמש. אמר לו, אז איך אתה לא רואה אותה? כי השקל צמוד לעין. שאלה את מה אתה מצמיד לעיניים שלך. אל יליזו מעיניך. אם דברי התורה יהיה לך פה, אם הקדוש ברוך הוא יהיה לך פה, שיבית השם נגדי תמיד פה, אז שום דבר לא יסתיר. למד בחינה הבעיה? שאתה מסתכל על הדברים האחרים ולא מסתכל על מאחורה. זה הבעיה של האדם. זה הבעיה. שקל יכול להסתיר את הקדוש ברוך הוא. שקל. שקל יכול להסתיר שמש. למה? זה לא בגלל שהוא גדול. שאלה איפה הוא עומד? הוא עומד לך מול האישון, מול האישיות שלך. הוא מסתיר לך את האישיות שלך, עושה אותך אפס, מאופס. כי אתה מסתכל עכשיו על וואי, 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 מה אני אקבל? אז ממילא, הקדוש ברוך הוא זז, שר מעליך.
זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד, לא משנה במצבו הוא. אני לא מדבר, אי אפשר לדבר בצורה אינדיבידואלית לכל אחד, אבל כל אחד צריך להבין את הדברים ולייחס אותם לעצמו. כל אחד בדרך שלו, בצורת חיים שלו, להבין כמה הקדוש ברוך הוא אנחנו מסתירים אותו מעינינו. שמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. כל הזמן, כל הזמן, שהביא איתי אדוני לנגדי תמיד כמיני בלמות. תזכור, יש אלוקים, יש בעל הבית, יש מנהיג לבירה, יש דין ויש דיין. ביום אחד צריכים לבוא במשפט. ודע, כי על הכל יביא אחרים במשפט, על כל נעלם עם טוב ועם רע. תמיד אדם ידע, יש משפט בסוף. כשאדם זה עומד לו מול העיניים, איך יחטא? איך לא ישמר, איך לא ייזהר, איך לא יקפיד על דרכה ועל מעשה. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו במצבו ודרגתו הוא, שתדל להזכיר לעצמו במשך היום. שכר, שכור את השם, עד שכח את השם אלוקיך. שכיר לך, לא משנה, זה בעבודה, זה אפילו בלימוד התורה. אדם לפעמים, הוא דוח הלימוד והוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. הלו. הנה השם ניצב עליו. הקדוש ברוך הוא פה. וזה רבותיי, גם כן בדברים שבין אדם לחברו. חסד. חסד, כמה חסד, זה דבר גדול ועצום. בין אדם לחברו זה דבר עצום. מה כתוב במכת חושך? מה כתוב שם? לא ראוי שתחיב, ולא קמו איש מתחתיו. זה מכת חושך. לא ראוי שתחיב. אחד לא רואה את השני, לא רואה אותך, לא סופר אותו. ממילא התוצאה היא ולא קמו איש מתחתיו. כל אחד תקוע בבעיות שלו, אין לו סייעתא דשמיא, לא עזרת לו, גם השם לא עוזר לו. זה גם כן, זה התבוננות. אדם מתבונן, אתה עוזר למישהו אחר, השם עוזר לך. אתה מתבטל לקדוש ברוך הוא. עושה רצוחה פני רצונה, שבטל רצונה, בטל רצוחה פני רצונה, שבטל רצונה אחרים פני רצוחה. זה דבר גדול ועצום. אין, אדם צריך לדעת. ברגע שאתה נאמן לקדוש ברוך הוא, נאמן לתורה, נאמן למצוות, הולך ישר, הולך בטוב, הולך בטח, בח שמולד, גם השמיים היא לא הגבול, לאן אתה יכול לנסוק. גם השמיים היא לא הגבול, לאן אתה יכול לנסוק. וזה באמת, רבותיי, ככה שכל אחד, אנחנו מתקרבים את ט"ו בשבט, האדם עץ השדה, איך העץ הולך וצומח ועולה, ואפילו שהוא בשלכת, הוא חוזר עוד פעם לצנוח, הוא לא מתייאש, עוד פעם מתחיל מההתחלה. כל הזמן התחלה חדשה, פירות חדשים. כל הזמן להתחדש, כל הזמן. לא משנה מהנפילות ולא משנה מהקשיים, תזכור תמיד. הנה השם ניצב עליו. הקדוש ברוך הוא מסתכל. הוא עוזב, השתבח שמו על עד, הוא נותן לנו את הכוח. הוא נותן לעייף כוח. הוא המהווה והמחיה את כולם. ואתה מחיה את כולם, צבא שמיים לך משתחווים. לכן אם אדם באמת ישמור על הדברים הללו ויהיה מתבונן, הוא יגיע. האיש הזה יגיע. אדם שסומך על השם, השתבח שמו על עד, ברוך הגר השם מפתח באדוני, ואדוני מפתחו. שם ימצא איתו. אבקה השבת, וזה הניסיון, קראתי איזה סיפור. פלא פלאות. היה, עומדים פרס. שם היה הזמן של היתולות. יתול החומני, יתול הזה, חתול החומני, כל החתולים האלה. ימח שמה ושעים. היו עושים צרות. אז אוי ואבוי שמישהו היה שומע שדיברו מילה על חומני או משהו, זה משטר דיקטטורי, זה ישר, הורגים אותו, אין לי מדבר. אז חומני היה חולה. היהודים כמובן סמכו בליבם. אוי ואבוי מי שיגיד, וואי, איזה כיף, הוא חולה. ישר כאלה, הורגים אותו. אז הם שתקו. יום אחד, החתולה הזה מת. חתולה חומני הלך לעזאזל. שם גייץ אותו. יאללה. החמור הבא. חמור חדש. יהודי אחד היה מוכר בחנות שלו, נכנס חבר שלו. הייתה אצלו איזה קליינטית ערבייה, מוסלמית. קנתה אצלו, נכנס חבר שלו, שמעת חומני מת! איזה מטומטם זה, מה הוא עשה, מה אתה עושה? איך שזה יצא, זאת אחת צלצלה למשטרה. עכשיו היא נשימה את מי, את היהודי הזה שבחנות. לא את זה שיצא, הוא ברח. אמרה להם, זה שמח שחומני מת. זהו, זה מוות. באו, תפסו אותו, משפט מהיר, שופט קבע, גזר דין מוות. אתה שמחת שחומני מת? איך המוות? אמא שלו, מה זה אישה? הייתה שם. בא לבן שלו, אמרת, תגיד לי את האמת, אתה אמרת את זה? אמר לה, לא, אמא. לא, זה לא אני, חס בן אדם, לא תבינה. אני עשיתי לו ששש. לא, את המרשעת הזאת ככה עשתה. אחרי שהשופט קבע את מה שקבע, אמרת לו, האמא, לשופט, אני יכולה לדבר מילה? אמר לה, כן, גברת. אמרת, יודע, השופט, אני מוכן לעשות לך עסקה. אמר לה, מה העסקה? תן לי שבוע ימים.
אם הבן שלי עשה את זה, זאת שעידה עליו לא תמות. אם שבוע ימים עבר והיא מתה, דע לך שהיא שקרה והבן שלי שחרר אותו. בסדר? רבותיי, אחרי המשפט, זאת העדה הלכה ברחוב, אוטובוס עלה על המדרכה, דרס אותה, הרג אותה במקום. השופט אמר, השתבח שמולה, מה זה? שחרר אותו. הלך הביתה. תראו מה זה ביטחון, היא אמרה את זה? מונו של עולם, הבן שלי לא עשה את זה. מאיפה הביטחון הזה? היא אמרה את זה ביטחון גמור בשם. היא אמרה, טוב, אוטובוס, אתה נוסע, עשה איזה סיבוב, קח אותה לסיבוב איתך, וזהו. זאת הלכה לעזאזל. תראו שתבח שמו ואתה ילד. אדם שנשען בשם באמונה שלמה, זה תמימות הזאת. מעט לשפט, אנשים האלה עם האמונה הזאת. תראו מה שזה, שתבח שמו לאדם. מילה שפתה לרקיע, שקרנית, לקח אותה. הנה זה, חייזה לביתון, חיים תמימו שלום. אז אני אומר, ככה, כל אחד צריך לדעת, העולם שלנו רבותיי לא הפקר, יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה, דבר איתו, פנה אליו, תחיה, תרגיש, תבין שהעולם הזה זה לא סתם איזה, אלא עוד איזה מועדון. זה לא מועדון, we'll cut the club, באת לאיזה מועדון. באת פה לתכלית מסוימת, תשתדל להתבונן עליה, תחיה עם זה. וזה הדברים של הרב, זה מה שאומר רבנו יונה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. יהי רצון שבאמת נתחזק בדברים הללו, באמונה, בביטחון, בהתבוננות. זה כל האדם, זה כל האדם. כל האדם זה ההתבוננות שלו. סוף דבר, כל נשמע את האלוהים ירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. בונן, יגיע לתכלית שלו. אז כבר, עזרת השם בקרוב, וגאולה מדיד ושלמה. חימץ יתנו מצמרץ מצרים, יראינו נפלאות, ויראינו בקצב פלאות במירה בימינו. אמן ואמן. מי זוכה היום בפתיחת ההיכל?